מה תאריך היום, תגיד? 24 לשביעי 2011. מה מצב האש? רתחו המים? עופר, יראה לי גלגול שעבר היית בדואי. יש מצב. לכלך לי את הנעליים החדשות, אני לא מוכן, כך. איפה המצלמה פה? תראה, זה באמצע הסרטה, זה חכה. כי זה גם פנס וגם הסרטה, אתה מבין? אחלה קפה שבעולם. מה, אתה מצלם את האש? זה דווקא יפה יכול לצאת. שים את זה ביוטיוב, קפה באנוודווה. ביוטיוב אנחנו... הקפה רותח. 10 דקות, 20 מיליון צפיות, אנגליה, אירופה, ארצות הברית, שמים לנו תמלוגים. נעים עשירים, כולם מעל האש, מקפה במעיין. כמה סוכר? كسر الكوي تفضل مرحبا لأول شي العوف يا زلطة يعصي لكم كافيه أصلي שעבר בשושלת דורות על גבי דורות. פה שאתם שמים לב, הוא מתחיל עם הסוכר בתוך הכוסות אחרי ששפכת קפה למים החמים. זאת אסטרטגיה ידועה. כמעט הוא שפך מים על הפלאפון שלו. זה... מוזיק את המים, הכל פה מריח. כמו שאומר במאסטר שף, מריח ריח של ניחוחות עצומים, של שדות. הוא קרוע לגמרי. של שדות, נראה לי הוא בחסת לרטה. אני מריח ריח. החציל זה הירק הכי רך שיש, הוא מזכיר לי את הרחם. רחם של אמא. חציל זה דבר סקסי. יצור, צריך לעשות מהפכה, אבל כמו שצריך, כדי להחזיר את המעיינות לתושבי בית שאן, כי כבר זה בלתי אפשרי, ואנחנו נמאס לנו ללכת 8 דקות ברגל עם תנים ושועלים, ומה עשינו כולה רע, רצינו לשתות קפה. יאללה. יצור, אנחנו נחשוב עליך אם תגיע ליוטיוב, בינתיים אתה בהשעיה.